שלום, כאן ליאת לב, מאמנת רוחנית מדמיון מודרך ותטא הילינג, מאמנת לצמיחה ועצמה אישית. מזמינה אותך יחד איתי לתרגל מדיטציה בדמיון מודרך לניקוי אנרגטי. שבי לך במקום נוח ושקט, וקחי לך נשימה עמוקה לחלל הבטן. החזיקי את הנשימה, 3, 2, 1, ושחררי במכה אחת. ושוב, נשימה עמוקה לחלל הבטן, 3, 2, 1, ולשחרר. נשימה אחרונה שוב לחלל הבטן, להחזיק, 3, 2, 1, ולשחרר. וכשקצב הנשימות רגוע ושקט, הנך מוזמנת לחזור אחריי אחרי המשפטים הבאים. אני משחררת מחיי ברגע זה כל אנרגיה של אדם אחר שאינה משרתת את מהותי התאורה. אני משחררת מחיי ברגע זה כל דעה מגבילה של אדם אחר שנתתי לה כוח והסכמה והיא מונעת ממני לראות את המציאות. אני משחררת מחיי ברגע זה כל פחד פרטי של אדם אחר, אותו בחרתי לאמץ ברגע חלש. אני משחררת מחיי ברגע זה כל גישה מרצה שמגיעה מהצורך לקבל אישור על מי שאני ועל עצם קיומי. אני משחררת מחיי ברגע זה כל דרך פעולה, מחשבה, אמונה, שגורמת לי או לאחרים ברשות שלי לצמצם את האור הפרטי שלי. אני משחררת בחיי מרגע זה כל דימוי גוף שלילי, כל דימוי עצמי שלילי, אותו אימצתי בעקבות התנהגותם של אחרים אליי. אני משחררת מחיי ברגע זה כל פחד שמקורו בתודעה גוזלת אנרגיה. אני משחררת בחיי ברגע זה כל התנהגות אישית של אדם אחר שראיתי וחיכיתי וגרמה לי להיוותר על ההתנהגות האותנטית שלי. אני משחררת מחיי ברגע זה כל דעה, מחשבה, אמונה, הרגשה שגורמת לי לפעול מהיצר הקדום וההישרדותי. אני מאפשרת לשפע להיכנס לחיי. אני משחררת מחיי ברגע זה כל רעיון או מחשבה של אנשים אחרים שאימצתי משום שהייתי בטוחה שהם טובים עבורי. אני מתחברת לרצון האמיתי שלי. תודה. מומלץ להקשיב למדיטציה במשך 21 יום ברצף.